היי, רצינו לדעת באיזה מגמה אתה. ואיך הרגשת ששיבצו אותך למגמה? אני נווט קרב. האמת שבהתחלה זה היה קצת מוזר, כי מתגייסים לקורס ונורא רוצים להיות טייסים. מהר מאוד נכנסים לתפקיד, מבינים שזה תפקיד מצוין ואת החשיבות שלו. רציתי לדעת מה זה אומר להיות נווט קרב. במטוס קרב דו-מושבי יש שני תפקידים, יש טייס ונווט, וכל משימה שעושים, אז בעצם יש חלוקת עבודה בתא בין הטייס לנווט. זה ממש מלבקר ולהשלים את הטייס, עד להוביל מערכות נשק מתקדמות. האם תמיד ידעת שאתה רוצה להיות בקורס טייס? לא, כשהייתי קטן חשבתי שאני אהיה מוזיקאי בכלל. ככל שמתקדמים עם הקורס ועם הרצון לעשות תכלס שירות משמעותי, לאט לאט יותר התלהבתי מהתפקיד. היי, רציתי לדעת מה הדבר הכי משמעותי שאהבו לך בקורס. הרגע שממש זכור לי זה שסבא שלי, זיכרונו לברכה, הגיע ליום משפחות ונכנס לסימולטור. וכשהוא יצא וראה את מה שאנחנו עושים, אז הוא אמר לי, תשמע, זה ציונות מה שאתם עושים כאן. מה החזיק אותך ברגעים הקשים בקורס? האמת שבעיקר משפחה וחברים. בסוף יש את האנשים הקרובים אליך, אתה לומד לפתוח את הלב אם צריך שיחות נפש, ואני תמיד כאן בשביל לעשות. רציתי לשאול, איך שומרים על מוטיבציה במהלך קורס אינטנסיבי של 3 שנים? אז זה מתחלק. החלק הראשון הוא כל מה שקשור לתחרותיות והישגיות. כל יום בגדול קמים ורוצים להביא גיחה יותר טובה מאתמול ולהיות יותר טובים ממה שהיינו אתמול. שזה הצד הראשון. והצד השני זה באמת תחושת שליחות. תפקיד הוא באמת תפקיד משמעותי.